דף למנטט עמוד ב'. בכל דף בשס כמעט אנו נתקלים במחלוקת. אחד אומר כך, וראה הוא אומר אחרת. וזה נראה לפעמים שהתרגלנו, אין ברירה. כך עובדת התורה, זה קיבל כך מרבותיו וזה קיבל אחרת. זה סובר בדעתו כך וזה סובר אחרת. וזה בסדר גמור. היום נראה בעמוד דבר מדהים. כששני המוראים נחלקו והגיע המורה אחר וישב את דעתם ואמר אפשר לצאת ידי חובת שניהם, רב נחמן מריצה כל כך התפעל ואמר לו שלום אתה ושלמה משנתך. הצלחת ליישב שלום בין תלמידי רב אונה לתלמידי רבי יוחנן, הוא שיבח אותו על כך, הוא שמח שזה קרה, כי המחלוקות שלהם היו לשם שמיים. הם לא התכוונו לחלוק לשם אגו, לשם כבוד, לשם שררה. הם חלקו רק לשם שמיים, ואם אפשר להסתדר ולצאת ידי חובת שניהם, השמחה הייתה גדולה. אומרת הגמרא, אנחנו מתחילים איתמר, 9 שורות מלמעלה. איתמר, הביאו לפניהם פתיתים ושלמין, אדם יושב בסעודה, הביאו לו גם פרוסות לחם וגם כיכר לחם שלמה. אמר אבונה מברך על הפתיתים ופותר את השלמין. אם הוא רוצה הוא יכול לברך גם על הפרוסות ולפתור את השלם, אין חשיבות מיוחדת לכך שהכיכר הוא שלם, לעניין ברכה. ואילו רבי יוחנן אמר, שלמה מצווה מן המובחר. יש מצווה מן המובחר יותר לברך על השלם, ובכך תפתור את הפתיתין, את הפרוסות. בכך הם נחלקים, אבל כולם עודים, אבל פרוסה של חיטין ושלמה מן הסעורין, דברי הכל מברך על פרוסה של חיטין, הוא פותר את השלמה של סעורין. אם הביאו לפניו פרוסת לחם מחיטה, ואילו כיכר לחם שלם מסעורה, לפי כולם הוא יברך על הפרוסה של חיטה, על אף שהיא פרוסה, כיוון שהיא איכותית יותר וחשובה יותר. אמר רב ירמיה בר אבא, כתנאי, הדין הזה ששני המוראים כאן מסכימים לו, שחשוב עדיף משלם, זה תלוי במחלוקת תנאים לעניין תרומה. תרומה אנו יודעים, מדאורייתא אין לה שיעור. חכמים אמנם קבעו שיעור, עין רעה, יפה ובינונית. מדאורייתא אין שיעור. אדם רוצה לתת תרומה מהשדה בצל שיש לו. יש לו כרגע שני אופציות. הוא יכול לתת חצי בצל גדול, גדול בכמות, והוא יכול לתת בצל קטן שלם. בצל שלם אבל קטן, פחות בכמות גם רש"י מדגיש. מה ייתן לכהן? נחלקים בזה תנא קמא ורבי יהודה. אומרת הגמרא, תורמין בצל קטן שלם, אבל לא חצי בצל גדול. עדיף השלם, אם כן אנו רואים, שחכמים תמיד מעדיפים את השלם. רבי יהודה אומר, לא כי, אלא חצי בצל גדול, עדיף החשוב, הגודל, משמעותי, יותר מהשלם. מה אליו? בעיה כמפלגת, מה הסבר חשוב עדיף? ומה הסבר שלם עדיף? וכן כאן, לעניין ברכה, הם יחלקו, האם עדיף לברך על פת, פרוסה של חיטין, או שלמה של סעורין. דוחה הגמרא ואומרת, לא. לפי כולם החשוב הרבה יותר טוב מאשר שלם, וכאן כולם יודו באמת למה שאמרו המוראים שמברכים על פרוסה של חיטים. ואיך הדעיק הכהן, יש כהן במקום, כאן ועכשיו הוא מקבל את התרומה, כולה על מלא פליגי די חשוב עדיף. ברור שעדיף לתת לו את החצי בצל הגדול שיש בו יותר כמות. כי פליגי הם חולקים דלק הכהן. הוא צריך עכשיו לחכות עד שיהיה פה כהן, השאלה אם עדיף לתת לו חצי בצל קטן שלם שהוא מתקיים יותר, או לתרום חצי בצל גדול ולבנות על זה שישאר פה משהו אכיל עד שיבוא הכהן. בכך הם נחלקים. מקום שאין כהן, דתנן, ראינו אדם רוצה לתרום. כל מקום שיש כהן תורם מן היפה, תתרום את הדבר המובחר יותר, ואם כן ייתן לו חצי בצל גדול לפי כולם. אבל כל מקום שאין כהן, כאן יש מחלוקת. לפי חכמים תורם מן המתקיים, כי עדיף שישאר משהו לכהן מזה, תן את הבצל הקטן השלם. ואילו רבי יהודה אומר, לא, אין תורם אלא יפה. רבי יהודה אומר, בתרומה יש עניין בהרימכם את חלבו ממנו, תן את החלב את הדבר הכי מובחר, ועל כן אני תורם חצי בצל גדול, נקווה שעד שהכהן יגיע עדיין יישאר מזה משהו. אבל לעניין ברכה, כולם יסברו שחשוב עדיף וברך על הפרוסה של חיטין ולא על השלמה של סעורין. חוזרת הגמרא למחלוקת של רב אונה ורב יוחנן, האם עדיף שלמה שלמין או פתיתין, ואומרת כך, אמר רב נחמן בר יצחק, וירא שמיים יוצא ידי שניהן. במקרה שיש לו פרוסה גדולה יותר מהשלמה, שלדעת רב אונה ככל הנראה עדיף לברך דווקא על הפרוסה, ואילו לרבי יוחנן דווקא על השלמה, היה אותו ירא שמיים יוצא ידי שני השיטות גם יחד. מי זה היה ירא שמיים? אומן ומר ברדר אבינה. דמר ברדר אבינה, מניח פרוסה בתוך שלמה ובוצע, ואם כן הוא יצא ידי שני השיטות גם יחד, ברך גם על השלמה וגם על הפרוסה. תני תני כמי דרב נחמן בר יצחק, שנה כזו ברייתא, גם כן מניח הפרוסה בתוך השלמה ובוצע ומברך. אמר לי, אמר לו רב נחמן בר יצחק, מה שמך? אמר לו שלמן. אמר לי, שלום אתה ושלמה משנתך, ששמת שלום בין התלמידים ש... באמת אפשר לקיים את ההלכה ידי שניהם, להניח פרוסה בתוך השלמה ולבצוע, וידי כך יש לך גם את השלמה וגם את הפרוסה. אמר רב פאפה, הכל מודים בפסח, בליל הסדר, כשהוא מברך המוציא על המצות, מניח פרוסה בתוך שלמה ובוצע. מה הייתה? אמר לחם או נקטיב, ואני דרכו בפרוסה, ואם כן, תאחוז גם את הפרוסה, גם את השלמה, ותצא ידי חובת כל השיטות כולם. הגמרא מוסיפה ואומרת, לעניין בציאת הפת בשבת, אמר רבי אבא, הוא בשבת חייב אדם לבצוע,
על שתי כיכרות לחם דווקא. מה, את העם הלחם משנה כתיב, כשבני ישראל קיבלו את המן במדבר, ביום שישי ירד להם לחם משנה גם לשבת, זכר לנס הזה, אנו מוצאים בליל שבת על שני כיכרות, שיהיה לנו לחם משנה. אמר, ואשי חזיני לרב כהנא, דנקי תרתי ובצע חדה, הוא הרים את שניהם וברך המוציא, אבל לאחר מכן, במציאת הפת, כשהוא אכל את זה, הוא חתך רק אחת מהם. ישנם שאומרים, הוא רצה לרמז בכך שכל הימים היה אסור להותיר מן המן למחרתו, ואילו בשבת יכלו להותיר מן המן מיום שישי למחרתו, והוא לא התליע, ועל כן הוא היה מברך על שניהם ומשאיר אחת למחרת. מספרת הגמרא לעניין מציאת הפת בשבת, רב זירא ובצע כולה שירותה, הוא היה בוצע לעצמו פרוסה גדולה בשביל כל הסעודה. אמר לי רבינה לי רב אשי והקמתך זה כרב תנותה, הוא שם לידו ככה עכשיו מוכן לכל הסעודה, אתה רעב כך עוד פרוסה, אתה רעב כך עוד פרוסה, למה צריך לשים מראש לידו? אמר לו, כיוון דכל יום הלא כאבי דחי והעידנה כאבי לא מתחזק כרהבתנותא, אלא כולם רואים שהוא עושה את זה רק לכבוד שבת המלכה. הגמרא מביאה מנהג נוסף לגבי מציאת הפת בשבת ומספרת, רב עמי ורב אסי, כי אבי מתרמי להיריבתא דעירובה מברכין עליה מוציא לחם מן הארץ. כשהיה להם לחם של עירוב, הם עשו עירוב חצרות, עירוב חצרות פירושו, כשיש הרבה בתים פתוחים לחצר אחת, אסור לטלטל בהם בשבת. חכמים תקנו שהם אוספים לחם מכל אחד מבני אותה חצר, מכל הבתים שם, ושמים בבית אחד, נחשב כאילו כולם שותפים בחצר, ומותר לטלטל. כשהיה מזדמן לרב עמי ורב אסי כזה לחם, הם היו עושים עליו לחם משנה בשבת. מדוע הם אמרו, הואיל ואיתאוויד במצווה אחד, הנאוויד במצווה אחריתא. עשינו בזה כבר מצווה אחת, בוא נוסיף עליו ונעשה בו מצווה נוספת, נברך עליו לחם משנה והמוציא לחם מן הארץ בשבת קודש. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.